להביא כמה עובדות שלא תמיד אנחנו מודעים אליהן, בהקשר של כל מה שקשור בנושא של גלוטן. זה המילת קסם שהרבה מאוד אנשים מאוד אוהבים להשתמש בה, לכל מיני כיוונים. זה תמיד נשמע נורא סקסי לדבר על גלוטן ועל מה אסור לאכול ומה מותר לאכול וכולי. ומה שאני הייתי מאוד רוצה, שתצאו מהשעה הקלה שלנו עם זה שאתם מבינים מה זה בכלל גלוטן, ולמה אתם רוצים לאכול או לא לאכול אותו. ההרצאה הזאת מבוססת הרבה על הידע האישי שלי, על הרבה הרצאות של דיאטניות ואנשים בתחום התזונה ששמעתי, וגם על כמה וכמה ספרים ממש ממש טובים, חלק בעברית, חלק ספר אחד שלצערי הרב לא תרגמו אותו לאנגלית, ואני, הספר באנגלית לא תרגמו אותו, לא תורגם לעברית למיטב ידיעתי, ואני מאוד אהבתי גם את הספר וגם את השם, ולמעשה השם של המפגש שלנו הוא לקוח מהשם של הספר באנגלית שנקרא The Grain of Truth, של סטפן יפה, שכמו שאתם מבינים מהשם, הוא ככה מאחינו היושבים באמריקה, עיתונאי שעשה כמה וכמה תחקירים מאוד מעניינים, גם בנושא של כותנה, וגם בנושא של שכל מה שקשור לגלוטן וחיטה. מי שמכם קורא אנגלית, אני ממליצה בחום, אפשר לקנות באינטרנט את הספר, הוא עולה ממש לא משהו יקר, 30 או 40 שקלים, מגיע הביתה, נהדר, פשוט ספר מרתק. וחלקים ממה שאני מדברת גם מתכתבים עם הספר הזה. יש לנו גם כמה ספרים בעברית, קיצור תולדות הבישול, ספר שמדבר על כל מיני נושאים בתחום הבישול, אבל גם הרבה מאוד מהפן המדעי וההיסטורי, הוא מסביר, וגם ספר של בחור בשם אסף אביר, שאתם יכולים גם למצוא הרבה מאוד תכנים שלו באינטרנט, יש לו גם בלוג וגם עמוד בפייסבוק, שהוא מסביר שם המון דברים שקשורים למזון, שוב, מהפן היותר מדעי, מהפן היותר כימי, ככה שזה ממש חשוב שאנחנו נדע ממה להימנע או לא להימנע, אבל לא מכיוון שזאת אופנה חולפת או לא חולפת, אלא רק מכיוון שאנחנו מבינים מה טוב בשבילנו ומה לא כל כך טוב, כך שמה שכתבתי פה, שנדע לעשות הימנעות מושכלת, ולא סתם כי השכנה אמרה או החבר אמר וכולי, או איזה סלבריטאי דיבר על זה בטלוויזיה. אז אחרי כל ההקדמה הארוכה הזאת, על מה נדבר היום, נשתדל להסביר לכם מה זה בכלל גלוטן, נדבר קצת על כל מיני מיתוסים ועובדות ואמיתות, נראה האם יש לנו תחליפים בריאים לגלוטן, עם סימן שאלה, וכמובן, אני לא יכולה בלי קצת היסטוריה ושאלות, ומה כדאי לנו או לא כדאי לנו לעשות. אז גלוטן זה ממש כמו להגיד אצל הנוצרים, השטן, זה נמצא בכל מקום. וכשרוצים להפחיד מישהו, מתחילים לדבר על הגלוטן ועל כל הדברים הרעים שהוא עושה. וזה נמצא באיזה מתקפה שיווקית בלתי מובנת, לפחות לא לי. אני מבינה שזה מביא הרבה מאוד כסף למי שמוכר, אבל אתם יכולים לראות מדפים עמוסים כל טוב עם הכותרת, אין בזה גלוטן, חופשי מגלוטן, ללא גלוטן, רק בלי גלוטן, מדפים שלמים, מעברים שלמים בסופרמרקט, המון מוצרים שמוכרים לנו, חלקם לטעמי, הרבה פעמים כשאני רואה כל מיני דברים שיש להם את הכותרת או את המדבקה שזה חופשי מגלוטן, זה נראה לי שמישהו חושב שאני ממש מטומטמת, מכיוון שאני, לפחות מבחינה כימית, לא מבינה שום היגיון, לא מכירה שום היגיון של לשים גלוטן בשמפו, ואחר כך לפרסם ליינים שלמים של שמפו ללא גלוטן, או כל מיני קרמים ללא גלוטן, או כל מיני מזונות, למשל קוסמת,
שכתוב על זה שזה ללא גלוטן, או תירס ללא גלוטן, או קרם קוקוס אורגני ללא גלוטן, שאין שום סיבה שיהיה שם גלוטן מלכתחילה. אז באמת, זה, לטעמי, זה אומר שמי ששם את המדבקה הזאת חושב שהצרכנים הם ממש ממש מטומטמים, ומספיק שישימו להם איזה סיסמה, וישר אנשים יקנו אותה, עם צורך או בלי צורך, תכף אנחנו נדבר ונרחיב, אני מבטיחה. משחת פלא של חברה שאני מאוד מעריכה את הקרמים שלה, חברה נהדרת מנהלל, אבל במשחה אין שום סיבה שיהיה שם גלוטן. זה ממש עושה אותי דבילית לחלוטין כשאני רואה את הדבר הזה, שזה טבעי וללא גלוטן, אז יכול להיות שהקרם יהיה טבעי, למרות שבקרמים בדרך כלל שמים כל מיני דברים לא ממש טבעיים, אבל גלוטן אין שום סיבה לשים בקרם, ותכף תבינו למה. וזה הפך להיות כזאת סיסמה לחיים הטובים, שממש אם אנחנו רק נאכל הכל בלי גלוטן, אנחנו נהיה צעירים יפים, עשירים, בלונדינים ועם עיניים כחולות, בלי גלוטן, בלי משמרים, מזון לא מעובד, בלי מלח, בלי סוכר, בלי שומן, מה נשאר לנו? רק קצת יין. אז זה ככה יפה לצחוק בזה, אבל זה באמת, באמת, אם אתם תיגשו לסופר הקרוב או למכולת, אתם תראו מדפים שלמים של דברים רגילים, ודברים, מדפים שלמים של ללא גלוטן, מה ההבדל ביניהם? רוב האנשים לא ממש יודעים, מה שיודעים זה שזה עולה הרבה יותר. אז לפני שאנחנו נתמכר לאופנה הזאת של הללו גלוטן, בואו נברר מה זה בכלל גלוטן. עכשיו, זה סרטון של בדרן, אחת מתוכניות הלילה האמריקאיות של ג'ימי קימל, שאחת מהתחקירניות שלו הלכה ושאלה אנשים בסביבה של מכון כושר, האם הם יודעים מה זה בכלל גלוטן, והאם הם אוכלים מזון עם גלוטן ובלי גלוטן. זה ללא תרגום, אבל אני חושבת שאני גם אגיד כמה דברים אחרי הסרטון, זה ממש קצר, נראה לי רק מהפרצופים שלהם שווה לראות, גם אם אתם לא ממש מבינים. אז השאלה הייתה, האם אתה אוכל אוכל בלי גלוטן? People are very interested in food nowadays. People who don't even cook, watch cooking shows, and everyone has an opinion on what you should and shouldn't be putting into your body. Lately, I don't know if it's just here in LA, but people are very anti-gluten, which bothers me because I'm very pro-pizza, and you can't be pro-pizza and anti-gluten. So now some people can't eat gluten. שנייה, אני אתרגם לטובת מי שלא מבין. ג'ימי קימל אומר, תשמעו, יש עכשיו אופנה, הרבה מאוד אנשים הם נגד גלוטן, אבל אני מאוד, זה מאוד מטריד אותי, כי אני בעד, מאוד מאוד בעד פיצה, ואתה לא יכול להיות בעד פיצה וגם נגד גלוטן. For medical reasons, which that I get, it annoys me, but I get it. But a lot of people here don't eat gluten because like someone in their yoga class told them not to. I keep asking people about this, and I started to wonder, how many of these people even know what gluten is? אז הוא אמר, אני מבין מאוד, אם יש למישהו סיבה רפואית, ואני אדבר על זה עוד כמה שקפים, איזה סיבות רפואיות יש להימנע מגלוטן, אבל הרבה פעמים אנשים, לפחות בלוס אנג'לס, אוכלים מזון נטול גלוטן, רק בגלל שבמכון יוגה שלהם אמרו את זה, והוא הלך ושאל אנשים ברחוב, האם הם יודעים מה זה בכלל גלוטן. So we decided to find out, gluten, in case you didn't know, and I didn't know this, is a mixture of two proteins found in wheat and some other natural grains. But here in LA, it's comparable to Satanism. So we sent a camera crew out to a popular exercise spot right up the street from us to ask people who are gluten-free a simple question. What is gluten? What is this thing you will not eat? So we're going to meet a person who doesn't eat gluten, and together we're going to guess if they know what gluten is. Are you ready? Yeah! What else do you have to do? All right, let's begin. Do you maintain a gluten-free diet? I do indeed. And what is gluten? Okay, does he know what gluten is? No! Oh, everyone says no. Well,
As far as for me, how it affects my body. But what is gluten? Oh, this is pretty sad because I don't know. טוב, שאל את הבן אדם, האם אתה נמנע מגלוטן? הוא אומר כן, ואז שואלים אותו, מה, אתה יודע מה זה בכלל? אז הוא אומר, אני יודע, ההשפעה של זה על הגוף שלי, אז שואלים אותו שוב, אתה יודע מה זה בכלל גלוטן? אז הוא אומר, כן, זה ממש עצוב, אבל אני לא יודע. רגע. We're all for one. But I hate it, and I know. Next. Do you maintain a gluten-free diet? I do. What is gluten? All right, does this shirtless gentleman know it? Yes, okay. Gluten's in bread. It's a flour derivative, wheat, things like that. It's a flour derivative? Right. Like a bread. It's like bread, things like that, pastries. It's in those things? Yeah, it's in those things. But what is it exactly? Gluten is it's like a grain, right? טוב, הבחור הזה אומר, זה הקמח, לא, זה הגרעינים. בקיצור, גם הוא לא יודע. אני מבטיחה לכם שיש פה עוד שלושה, ארבעה, אתם יכולים למצוא את לעשות גוגל על ג'ימי קימל עם what is gluten, ותאמינו לי שתמותו מצחוק, כי שורה שלמה של אנשים שנמנעים לחלוטין מלאכול מזון שיש בו גלוטן, והם בכלל לא יודעים מה זה גלוטן. אז בואו ננסה לברר, כדי שאם אתם כבר רוצים להימנע, שלפחות תדעו ממה אתם נמנעים. אז בעיקרון, גלוטן נמצא בדגנים, ורוב הדגנים שלנו, שתכף אני אגיד לכם בדיוק איזה סוגים, בנויים משלושה חלקים עיקריים, שזה כולל הקליפה, שבה נמצאים רוב הסיבים שלנו, הפנים הגרעין, הגרעין עצמו, שהוא מכיל עמילן וחלבונים, וחלק שנקרא הנבט שמכיל בדרך כלל שומנים וקצת אנזימים. החלבון שאנחנו מוצאים בתוך הגרעין, הוא בדרך כלל מה שאנחנו קוראים לו גלוטן. זה חלבון שאנחנו קוראים לו חלבון לא מסיס, הוא מורכב משני חלקים יותר קטנים, שני פפטידים, גלוטנין וגליאדין, הוא נמצא אך ורק בדגנים, והוא בעצם זה שאחראי לתכונות האלסטיות והפלסטיות של הבצק, הוא זה שנותן לנו מה שאנחנו, כשאנחנו מכינים בצק מקמח, הוא זה שנותן לנו את האפשרות שהבצק יתפח, אוקיי? בדרך כלל הכמות של הגלוטן בתוך הגרעינים, בתוך הדגנים, היא מושפעת מתנאי הגידול וקצת מהסביבה. היא נמצאת כבר עד כמה שאני הצלחתי למצוא, ואני בודקת כל פעם אם יש מחקרים חדשים, אבל עדיין לא מצאתי שום שינוי כבר הרבה אלפי שנים. בין 9-13% יש גלוטן בתוך דגנים שונים, זה מאוד תלוי בסוג של הדגנים ובאזור הגידול שלהם. כמובן, זה תלוי בתנאי האקלים, הרכב המינרלים בקרקע וכולי. בעונות שונות של השנה ובאזורי גידול שונים יש תחולה קצת שונה של גלוטן. ואיפה הוא נמצא? באיזה דגנים? אז זה נמצא בחמישה דגנים. חיטה, שעורה, שיפון, כוסמין, ומעט גם בשיבולת שועל, מעט מאוד. ההבדלים הם, תחולת הגלוטן בדגנים השונים היא מעט שונה, גם בתכונות של הגלוטן, ולמעשה אתם יכולים לראות את השינויים האלה אם מישהו מכם אי פעם מכין בצק שמרים או קמח. מאוד מאוד קשה להכין בצק שמרים, תפוח ואוורירי מקמח שיפון, לעומת מה שאפשר לעשות מקמח חיטה, אז ברור שבחיטה הגלוטן הוא הרבה יותר חזק, מאפשר לנו הרבה יותר תפיחה ואווריריות לעומת הקמחים האחרים. כמובן, ואני אומרת את זה כבר על ההתחלה, כל מה שאני מדברת, אני מדברת על התכונות של הגלוטן והמצבים, אני בהחלט, אני חייבת להזהיר, יש מצבים רפואיים של וכשהמצבים האלה קוראים לאנשים אסור לצרוך את כל הדגנים שעלול להיות בהם גלוטן,
ובאיזה מצבים, על איזה מצבים אני מדברת, יכולה להיות אלרגיה לחלבוני החיטה, ואלרגיה זה מצב מאוד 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 נדיר, תכף נרחיב עליו טיפה. יש את המחלה של צליאק, יכולה להיות אי סבילות או רגישות לגלוטן, שזה מצב קצת שונה, שלא מוגדר כצליאק, ויש עוד מצב שאנחנו קוראים לו נוצבו, ואני אפרט. אז מה זה אלרגיה לגלוטן? אלרגיה לגלוטן יכולה להיות בדיוק כמו אלרגיה לטוטים, לבוטנים, לעקיצות של דבורים וכולי. זה בדרך כלל אלרגיה מסכנת חיים, זה מצב מאוד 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 נדיר, אפשר לזהות אותו בבדיקות הדם, במגע עם כלשהו, עם חיטה או דגן אחר, מערכת החיסונית מתעוררת עד כדי מצב מסכן חיים, וזה יכול לכלול את כל הסימנים שאנחנו מכירים אותם מכל אלרגיה מסכנת חיים אחרת, לחלב, בוטנים, אגוזים וכולי. אז דמעת, נזלת אלרגית, פריחה, התנפחות של הלשון עד אנפילקסיס, ממש מצב מסכן חיים. שוב, המצב הזה הוא מאוד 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 נדיר. המצב היותר שכיח, זה המחלה שאנחנו מכירים צליאק, שבעצם במחלה הזאת חסר אנזים שיכול לפרק את אותו החלבון, את אותו הגלוטן. זו מחלה תורשתית שהתגלתה קצת אחרי מלחמת העולם השנייה, רופא הולנדי ש גילה פתאום בסביבתו אנשים שסובלים מכאבי בטן, חקר קצת, ועם השנים התגלתה והוגדרה המחלה. אפשר להבחן אותה גם על ידי בדיקות דם וגם על ידי ביופסיות. אנשים שסובלים מצליאק רואים אצלם פגיעה ברקמות המעי, והם בדרך כלל, אם הם ממשיכים לאכול מזון של דגנים שמכילים את הגלוטן, יכולים לסבול מכיבים, מפגיעה בשיניים, דלקות, כאבים במפרקים, בדרך כלל חוסר עלייה במשקל של ילדים, אנמיה, כאבי בטן, בחילות, נפיחויות, שלשולים, ממש סימנים שונים במערכת העיכול, גם עייפות, דיכאון, בעיות פוריות. פעם חשבו שזה אך ורק מחלה תורשתית, שהיא של חסר או שיש או שחסר, של אפס או אחד. היום אנחנו יודעים שזה ספקטרום שלם של מחלות, שגם אנשים מבוגרים יכולים להתחיל עם הגיל ולא ממש מהילדות לסבול מהמחלה. אפשר בהחלט להבחן אותה, זה לא משהו שהוא בעייתי. הטיפול היחיד שקיים לצליאק זה פשוט הימנעות ממזון שמכיל גלוטן. ברגע שהאנשים שיש להם צליאק נמנעים ממזון שמכיל גלוטן, הסימפטומים שלהם משתפרים, זה מאפשר את ריפוי המעיים, ואם אנחנו ממשיכים, אותם אנשים ממשיכים לאכול מוצרים שמכילים גלוטן, הם אפילו יכולים לפתח סוגי סרטן שונים, וזה די מסוכן. כך שבהחלט, אנשים שסובלים צליאק, יש להם סיבה מאוד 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 טובה להימנע מגלוטן. מצב נוסף שאנחנו מכירים יותר ויותר נגיד השני עשורים האחרונים, זה מצב שאנחנו קוראים לו אי-סבילות לגלוטן. אין להם סימנים של צליאק, אבל במחקרים שונים, בסקרים שונים, נמצא שבערך חצי עד 13% מהאוכלוסייה מדווחים על סבילות כזאת או אחרת לגלוטן. אי אפשר להבחן את המחלה הזאת על ידי בדיקות דם. בדרך כלל האבחון נעשה על סמך סימפטומים, שוללים צליאק ואלרגיה, ואז אם עדיין נשארים עם כאבי בטן, נפיחויות, עייפות, בעיות ריכוז, בעיות גרד שונות, ובעיקר בעיקר אצל אותם אנשים, גם הם, ברגע שהם מתחילים להימנע ממוצרים שמכילים גלוטן, הם מרגישים שיפור. אז זה ככה עוד מצב שבו אנחנו יכולים להרוויח מלאכול מזון שלא מכיל גלוטן.
אני חייבת לציין שאין לנו שום מידע מבוסס, אנחנו לא מכירים את מנגנון בגוף, מנגנון פיזיולוגי שיכול להסביר את אי הסבילות לגלוטן. יכול בהחלט להיות שזה צבר של מחלות שנגרמות במנגנונים שונים. יכול להיות שיש לנו מעורבות של המערכת החיסונית במעיים שמתעוררת בגלל חשיפה לגלוטן, וגם יכול מאוד להיות שאותם אנשים בעצם סובלים לא מרגישות או אי-סבילות לגלוטן, אלא רגישות ואי-סבילות לסוג נוסף של חומרים שאנחנו קוראים להם פרוקטנים. זה בעצם קבוצה של רבי סוכרים ואוליגוסוכרים, סוכרים מאוד מאוד גדולים, פחממות מאוד מאוד גדולות, שנמצאות בהרבה מאוד דגנים, ירקות ופירות, כשאין לנו את האנזים שמפרק את אותם הפרוקטנים, שאגב כוללים הרבה מאוד סיבים, גם מה שאנחנו קוראים לו סיבים מועילים, סיבים תזונתיים, כמו אינולין למשל, יש אנשים שלוקחים כל מיני סיבים ולא מרגישים טוב, אז יכול מאוד להיות שהסיבה להרגשה הלא טובה שלהם היא בגלל אי-סבילות שלהם לקבוצה הזאת של החומרים, שאגב הולכת ומתרחבת, ובערך פעם בכמה חודשים הרשימה של החומרים רק הולכת ועולה, וכשאין לנו את האנזים שמפרק אותם, אז הם תוססים במעיים וגורמים לנו לנפיחויות, גזים, כאבי בטן וחוסר נוחות מאוד מפריעה במערכת העיכול. למעשה זה קבוצה שלמה של כל מיני חומרים, אתם יכולים לחפש בגוגל, אנחנו קוראים להם FODMAP, בקיצור זה כל מיני חומרים שכוללים גם לקטוז, גם פרוקטנים, גם כל מיני סיבים, כמו שאמרתי לכם, הרשימה הזאת רק הולכת ומתעדכנת מדי פעם, ואנשים שונים רגישים לירקות או חומרים שונים מתוך הקבוצה הזאת, לא חייב להיות שמישהו שרגיש לחומר אחד או לירק אחד, יהיה רגיש גם לירק אחר, אבל בדרך כלל ידוע שהחומרים האלה יכולים לגרום לרגישות כזאת או אחרת. אנחנו כן חושבים שהחומרים האלה הם מאוד בריאים, כי הם בעצם מכילים סיבים, ולכן אנחנו מוסיפים אותם למזון שלנו יותר ויותר. הם נחשבים למה שאנחנו קוראים סיבים לא מסיסים, שעושים טוב לחיידקי המעיים שלנו, אבל אנשים שרגישים לחומרים האלה, זה לא עושה להם כל כך טוב, ולכן צריך לשים לב. אז בסוגריים, בדרך כלל המלצה גורפת היא, תוסיפו סיבים, תאכלו כמה שיותר סיבים, אבל יש אנשים שהסיבים גם יכולים לעשות להם לא כל כך טוב, ולכן כל אחד מכם צריך להסתכל ולבדוק עם עצמו, האם זה עושה לי טוב או לא, ומה בדיוק עושה לי לא כל כך טוב במעיים, וגורם לי הרגשה לא טובה, כדי שאני אדע אם להימנע או לא להימנע. אז אפקט נוסף, או קבוצה נוספת של אנשים, שסובלים מגלוטן, אנחנו קוראים להם קבוצה שסובלת מאפקט הנוסבו, אפקט הפלצבו, אבל שאין בו ממש כלום. זה אנשים שבדרך כלל מאמינים שמשהו שהם אוכלים יגרום לאיזושהי בעיה, והיא אכן מתרחשת. אגב, זה לא רק עם אוכל. בדרך כלל כשמתחילים לדבר על קינים עם ילדים או בסביבה של גן, אז ישר כולנו מתחילים להתגרד. אז זה חלק מהאפקט הנוסבו. בדרך כלל זה נגרם בגלל פרסום מאוד מאוד אגרסיבי בכל אמצעי התקשורת, ברשתות החברתיות, כל אחד שרק חושב את עצמו למשהו ישר מתחיל לצטט כל מיני מחקרים, חלקם מזויים, חלקם פחות, חלקי מחקרים, קוראים לחיטה שלנו פרנקנפוד, זרע השטן, כותבים שהנדסה גנטית גרמה לעלייה משמעותית בתחולת הגלוטן, שכמו שאמרתי לכם, זה ממש לא נכון, זה היה ונשאר בין 9-13%, אין שום עלייה דרמטית. כותבים גם שגלוטן נקשר לקולטנים אופיאטיים במוח וגורם להתמכרות לחיטה. אני קראתי גם אצל איזושהי בלוגרית שזה גורם גם להתמכרות לחלב, אז זה, תסלחו לי, ממש שטויות במיץ.
גלוטן לא נקשר לשום דבר, גלוטן, למי שיש לו את האנזימים, מתפרק במערכת העיכול שלנו, ובסך הכל, זה הפרעת אכילה מאוד מאוד מגניבה ומאוד מאוד אופנתית. זה תמיד נושא לשיחה מצוין ועושה אתכם לאנשים שיש על מה לדבר איתם בחברה. הרבה פעמים אנשים בכלל לא יודעים על מה הם מדברים ומה הם אוכלים, והרבה מהאנשים הטבעונים שנמנעים מצריכה של חיטה וגרעינים שונים אחרים, מאוד אוהבים לאכול סייטן. אני בדרך כלל בהרצאות הפרונטליות, אני שואלת אנשים מה זה סייטן, זה ככה תחליפי בשר שנמכרים בכל הסופרים, שהטבעונים והצמחונים מאוד אוהבים, רק אף אחד מהם לא תורח לקרוא באותיות הקטנות של התווית, ואם אתם תבדקו ותסתכלו, למרות השם הקצת אסיאתי, סייטן, מה שהוא מכיל זה 100% גלוטן, אוקיי? מפיקים את הסייטן על ידי ככה תהליך של נגיד שטיפה של החיטה, של הקמח, התחון, ובגלל שאמרתי לכם שגלוטן זה חלבון לא מסיס, אוספים אותו ומכינים ממנו מוצרים, תחליפי בשר. אז מי שמטיף לכם לא לאכול גלוטן, אני מקווה שהוא גם לא אוכל סייטן. ולמי שצריך לא לאכול וחייב להימנע מגלוטן, מוטב שגם יימנע מלהתקרב לתחליפי הבשר האלה. אז כמו שאמרתי, סייטן זה 100% גלוטן, ואם אנחנו רוצים להחליף את הגלוטן, כי קשה לנו מאוד לאפות ללא גלוטן, לאפות לחם, לחם שהוא מוצר מזון בסיסי ביותר בכל החברות, בכל רחבי הגלובוס, אנחנו צריכים למצוא לו תחליפים טובים. איזה תחליפים קיימים? אז בדרך כלל זה כל מיני מייצבים, שמנים, המון פחממות. אם אתם תסתכלו על הערך הקלורי של מוצרים נטולי גלוטן, אתם תגלו שהערך הקלורי שלהם הוא מאוד מאוד גבוה, הרבה יותר, זה יכול להיות להגיע לערך קלורי כפול מאשר של אותו מוצר שהוא מכיל גלוטן. בדרך כלל לחם עם דגנים מלאים מכיל כ-45% ממנת הסיבים היומית המומלצת לצריכה לכל אחד מאיתנו, ולכן זה מאוד חשוב לאכול דגנים מלאים. הקליפה של הדגנים מכילה הרבה מאוד ויטמינים ומינרלים, ויטמינים כמו חומצה פולית, ויטמין A-B, גם אומגה 3, גם ויטמין E, גם ברזל ועוד הרבה מאוד ויטמינים נוספים, מינרלים כמו סידן, אשלגן, זרחן, אבץ, מגנזיום ועוד, והרבה פעמים אומרים לכם, אל תאכלו, תימנעו מגלוטן, ואתם ממש תהיו צעירים בריאים וכולי, הכל הולך, רק תשתחררו מגלוטן, וכמו שאמרתי, זה ממש הפרעת אכילה מאוד מאוד מגניבה, כמובן, אני שוב מסייגת, למי שסובל מצליאק או מאיזושהי אלרגיה לגלוטן, מאוד חשוב להימנע, אבל אני מדברת על הרוב הגדול של האנשים שנמנעים מגלוטן, כי זה הפרעת אכילה מאוד מאוד מגניבה. אז עוד קצת על כמה מיתוסים, מה קורה באיטליה? הרי באיטליה, ארץ הפסטה, אוכלים בדרך כלל פי 3 יותר פסטה, רוב האוכלוסייה רזה יותר, למשל, מאשר בארצות הברית. אחוז החולים הצליאקים ובעלי הרגישויות זהה למה שקורה בכל העולם. אז האם קמח ופסטה איטלקיים הם הכי טובים והרבה יותר בריאים ממה שיש? לא. האמת שרוב הקמח של ברילה, של חברת הפסטה, גדל בצפון דקוטה ובאיווה וגם בקנדה, אז זה לא ממש, כי השטחים באיטליה לגידול חיטה הם לא כאלה גדולים, וברילה וגם חברות הפסטה הרגילות מגדלות מעט מאוד חיטה באיטליה, והרבה מאוד חיטה הם קונות מאסמי החיטה שגדלים במקומות אחרים בעולם.
ואם אנחנו רוצים להימנע מגלוטן ולאפות לחם ללא גלוטן, אז אני הבאתי לכם פה מתכון של אסטלה, ככה למי שמכם מכיר, אסטלה היא שם דבר בקונדיטוריה, יש לה בית ספר לקונדיטוריה מאוד מאוד מקצועי, גם הייתה שופטת בכל מיני תוכניות, ורק תראו מה מכיל הקמח שלה, שאצלה היא עוד משתדלת להכניס קצת דברים בריאים, כמו קינוע וחומוס, אבל עדיין מוסיפים הרבה מאוד פחממות שונות, הרבה מאוד כל מיני מייצבים, חלבוני סויה, אקסנטן גם, ועוד כל מיני מייצבים שונים, הכל כדי ליצור לחם שהוא קצת אוורירי, וגם היא מוסיפה שורה של גרעינים כדי להכניס קצת צבעים, אנשים וקונדיטורים אחרים ומוצרים תעשייתיים אחרים לא מכילים את כל הדברים, את התוספים הטובים, ובעצם אנחנו יכולים לקנות לחם ללא גלוטן, אבל שהוא ממש ממש לא כל כך בריא. כך שכדאי מאוד למי שכן נמנע מגלוטן, שיבדוק טוב טוב את התוויות של הדברים שהוא קונה, כדי לוודא שהוא לא מכניס לגוף שלו כל מיני דברים שממש ממש לא צריך. ככה קצת לפני כמה חודשים היה לנו גם את פסח, אז יש לנו תמיד מפרסמים את לחם הטחינה, שהוא גם כשר לפסח וגם נטול גלוטן, אז האם הוא ממש טוב, האם הוא דיאטטי ודל קלוריות והוא בריא? אז הוא נטול גלוטן, נכון, אבל הוא לא מכיל בכלל סיבים, בריא זה ממש לא, מכיל המון קלוריות, ואני לא בטוחה, זאת אומרת, לפסח זה נורא נחמד לאכול שבוע, אבל מי שאוכל את זה באופן קבוע, אני לא חושבת שהוא נהיה בריא מזה, אלא אם בהחלט יש לו רגישות או צליאק, והוא חייב להימנע. אז למה בעצם כולם מדברים על נטול גלוטן, ולמה כדאי לנו להימנע מגלוטן? אז כמו הרבה אופנות, גם פה, לטעמי לפחות, מדובר באיזה מגפה גלובלית של אמונה עיוורת. אין שום היגיון. זאת אומרת, זה לא כל כך נכון, יש היגיון כלכלי ממש טוב. עסקי הנטול גלוטן הם השגים מאוד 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 משגשגים. זה נתונים של לפני שנה וחצי, לא מצאתי משום הנתונים יותר עדכניים, בארצות הברית עסקי הנטול גלוטן מגלגלים 15 ביליון דולר לשנה. זה ממש ממש לא מעט. ולכן התעשייה המסורתית של כל הלחם והמאפים והקמחים הרגילים היא לא נלחמת, הם פשוט מצטרפים לחגיגה. מוצר נטול גלוטן עולה בממוצע פי 2.5 יותר. ואז מי שמוכר לכם מרוויח נהדר, כמה הצרכנים מרוויחים, מי שלא ממש חייב להימנע בגלוטן, אני לא יודעת. זה ממש ממש כדאי לבדוק. וזה לא רק מדובר במוצרי מזון, יש לנו מדפים, עשרות אלפי ספרים, מדפים שלמים של ספרים, על נטול גלוטן, וכולם חושבים, אם אני אהיה נטול גלוטן, כמו שיש לנו פרסומות בטלוויזיה, אני ממש אהיה צעיר, בריא, בלונדיני, עם עיניים כחולות. וככה זה היה המצב עד בערך לפני שנתיים, סליחה, זה כבר 3 שנים, ואז בעצם ראיתי פעם ראשונה במאמר, בידיעות אחרונות, כשהופיעה איזושהי סקירה שהייתה יותר מאוזנת, והסבירה באמת, ודיברה על כך, האם באמת האופנה הזאת של הנטול גלוטן זה הגיוני וזה נכון, ומשהו שכדאי, והאם זה באמת יותר בריא. אגב, מאז אותו מאמר, לא ראיתי עוד, כנראה שהפרסומות הנטולי גלוטן הראו להם שלא כדאי להם לפרסם מאמרים נוספים בנושא, אבל כן התפרסם, אתם יכולים לקרוא את המאמר הזה, תחפשו בוויינט, פניית פרסה, מאמר מאוד מעניין, שמספר לכם פחות או יותר את מה שאני מספרת. אז עוד ככה כמה עובדות על האם שחרור מגלוטן עובד. אז בסקרים, שוב, זה הכל סקרים, אף אחד לא עשה מחקר ממש מדעי שלקח
כמה אלפי אנשים ונתן להם תזונה שמכילה גלוטן, וכמה אלפי אנשים שקיבלו תזונה ללא גלוטן וישבו את הבריאות שלהם, לא, אף אחד לא ילך לעשות את המחקר הזה, זה עולה המון כסף ולאף אחד אין שום אינסנטיב להשקיע בדבר הזה. לכן רוב המחקרים ורוב הסקרים נעשים על סמך סקרים ושאלונים של אנשים, ובערך 30% מהאנשים בארצות הברית שעונים על סקרים מצהירים על כך שהם נמנעים מגלוטן, וכשזה אצל אותם אנשים שזה באמת עובד להם, הם שמים לב למה שהם אוכלים, הם נמנעים מחטיפים, הם מעדיפים לאכול אוכל ביתי, מעדיפים לאכול את מה שהם מבשלים בבית, בדרך כלל נהיים הרבה יותר מודעים לבריאות שלהם, ומשנים את אורחות החיים, ואז יש תוצאה שהיא לאו דווקא קשורה לגלוטן, אלא קשורה לכך שהם יורדים במשקל. זה קשור לכך שהם משנים את אורחות החיים שלהם. הם יורדים במשקל ומרגישים הרבה יותר טוב. אבל כשמנתחים את נתוני הצריכה, מתברר שרק 1%, זוכרים את 1% של הצליאק? אז 1% של הצליאקים כנראה מאוד מקפידים על תזונה נטולת גלוטן, בדרך כלל אחרי חודש, חודשיים, גג 3, אלה שמעדיפים להימנע מגלוטן מתחילים לצרוך תחליפים, וכמו שראינו הם כולם עתירי קלוריות, הם מתגעגעים למרקם והטעם של הלחם של והמאפים. הרבה מהאנשים אוכלים גם וגם, אוכלים גם את החטיפים והמזון הנטול גלוטן, וגם עוד קצת חטיפים ממה שהם אוהבים, ואז לא כל כך מרוויחים, בעצם מפסידים, כי חוזרים חזרה, עולים במשקל, ומתחילים להרגיש הרבה רגשות אשם. אז זה היה ככה קצת סקירה, ממש על רגל אחת של כל מה שקורה בעולם הגלוטן, ונראה לי ממש חשוב גם שתדעו קצת היסטוריה. אז בעצם החיטה שלנו, שזה המקור העיקרי של הגלוטן, היא תורבתה כבר כמעט לפני 10,000 שנה, אי פה בסביבתנו, אם אתם זוכרים ככה בסביבה של הכנרת, מקור החיטה כנראה בסביבתנו, וזה המקור העיקרי שלנו, של בני האדם, לפחממות, סיבים ומינרלים. אין כמעט תרבות בעולם שלא נסמכת על איזשהו דגן, אולי קצת אנשים בדרום מזרח אסיה, שאצלם החיטה צומחת, או חיטה או דגנים אחרים, הגידול שלה הוא הרבה יותר קשה, ולכן הם מגדלים בעיקר אורז, אבל יש שם בעיות אחרות. רוב אוכלוסיית העולם נסמכת על החיטה כמקור, כממש למזון בסיסי. מתי זה טוב? כשזה נצרך כגרעין במלואו. כשאנחנו צורכים גם את הפחממות, גם את הגלוטן, וגם את כל הקליפה, את כל הסיבים. ובעצם רוב הזמן האנושות שלנו הייתה תוכנת את גרעיני החיטה במלואם. עד סוף המאה ה-19, כשאנשים בהונגריה המציאו מכונה שיכלה להפריד את גרעין החיטה לגרעין, כאילו לתוכן של הגרעין והקליפה. זה בעצם לא התחינה המסורתית שאנחנו מכירים פה מאבני ריחיים, אלא מכונה שמורכבת מגלילים, מרטיבים את גרעיני החיטה, ואז שולחים אותם אל בין אותם השני גלילים שמסתובבים, וכמו שלפעמים אנחנו מפרידים את גרעיני החמנייה, זה המכונה, הגלילים, לוחצים על על הקליפה, והגרעין קופץ החוצה. הם הספיקו להנות מהפטנט שלהם רק כמה שנים, ב-1875, מהנדס אמריקאי זריז, הגיע אליהם, עבד שם ככוח עזר, אצל האנשים שעבדו עם המתחינה החדשה, העתיק את תוכניות המכונה, והביא את הכל לארצות הברית. ומאז ועד השנים האחרונות התחילו לטחון ולהשתמש בגרעין בלבד, בלי הקליפה ובלי הנבט. כשבעצם את הקליפה והנבט, החלק בגרעינים שנותן לנו את כל הערך התזונתי, זרקו למזון לבהמות.
ואנחנו קיבלנו רק את הקמח הלבן, שמכיל הרבה מאוד עמילן, והרבה מאוד פחממה ומעט חלבון. וכמובן שהאמריקאים שרצו לשפר במרכאות את הקמח שלהם, עוד הוסיפו חטא על פשע, והתחילו להוסיף מלבינים שונים, שהקמח יהיה יותר לבן, כי כמובן, כמו שאתם זוכרים, תמיד הקמח הלבן, שפעם כשהיו טוחנים באבן ריחיים את הקמח, היו מקבלים קמח יותר לבן על ידי שימוש בנפות ומסננות שונות, הקמח הלבן היה עולה הרבה יותר, והיה בעיקר נצרח על ידי העשירים. האנשים פשוטי העם היו צורכים את הקמח הרגיל, שהכיל את כל החלקים של הגרעין. עכשיו, בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, הקמח נהיה לבן, שלא מכיל כלום. עכשיו, בתחילת המאה ה-20 כבר הבינו בארצות הברית שיש בעיה עם הקמח הלבן, ואנשים שהיו ממונים על כך ניסו בלי הצלחה להעביר חקיקה ולאשר אכיפה של איסור על הלבנת הקמח, כי היו מלבינים אותו על ידי ניטרטים, חומרים שכולם יודעים, גם שומעים על זה כל הזמן, שזה ממש לא בריא. היו גם מוסיפים כל מיני צבעים שהיו מבודדים מזפת, הוסיפו גם כל מיני חומרים ממכרים גם לקמח גם למשקאות הקלים. מי שהיה אז ממונה על גוף שממנו צמח ה-FDA, רשות המזון והתרופות האמריקאית, קראו לו דוקטור ויילי, הוא ניסה בלי הצלחה לאשר חוקים, לא הצליח כלום, ממש כמו היום שמנסים לאשר חקיקה לאיסור של שימוש בנשק. זה לובי מאוד חזק ש... כמו שאתם רואים היום עם הנשק, באותה תקופה היה לובי של המגדלים של החיטה והתעשייה של תחנות הקמח, הם חסמו כל חקיקה, והמצב הגיע עד כדי כך שב-1942, כשהצבא האמריקאי התחיל לגייס צעירים לצבא כדי להילחם במלחמת העולם השנייה, חצי מיליון צעירים אמריקאים נדחו על ידי רופאי לשכת הגיוס האמריקאית בגלל מצב תזונתי לקוי. הם היו במצב של תת תזונה עם הרבה מאוד תחלואה. ובאותה תקופה הם הבינו שאחת הבעיות הבסיסיות בתזונה זה השימוש בקמח הלבן המולבן והמתוסף, והצבא האמריקאי, לא שום חוקים ולא איגודי צרכנים, הצבא האמריקאי הכריח את תחנות הקמח לתסף, הוא לא הצליח להכריח אותם לטחון את הקמח במלואו, הוא הכריח אותם לתסף, להוסיף לקמח תוספי ברזל ועוד 4 ויטמיני B, ומאז יש לנו קמחים מתוספים, מה שאנחנו נקראים, וזה נשאר לנו עד היום. ועד לפני כמה שנים, מי שהיה נוסע לארצות הברית ואוכל קמח שיש לו טעם של צמר גפן, זה לא סתם היה נדמה לו, באמת היה לו טעם של צמר גפן שלא היה בו כלום. זאת אומרת, אנחנו יודעים שקמח לבן כשלעצמו וצריכה מאוד תחופה שלו היא לא בריאה. עכשיו, מאיפה התחיל כל העניין הזה של החיטה והשיפור חיטה? כי עוד בעיה של, או לא בעיה, אבל עוד ככה נתון שאוהבים לדחוף אוהבי הנטול גלוטן, זה שהחיטה שאנחנו אוכלים היום היא תוצר של הנדסה גנטית. אז כדי שתבינו שאולי קצת היסטוריה על ענייני גידול החיטה, אני חושבת שחשוב שתדעו שחיטה לא עברה, לפחות עד היום, שום הנדסה גנטית. מי שהתחיל קצת לשפר את החיטה, היה איש אמריקאי בשם נורמן בורלג, שעסק בתחום שיפור החיטה בין 1930 לבערך 1960, פשוט על ידי האבקה ידנית, שום כלום הנדסה גנטית, ומה שהוא רצה זה להציל את העולם מרעב, כי בשנות ה-30 היו כמה אזורים מוכי רעב בעולם, וכל מה שהוא רצה זה להגדיל את היבול. עכשיו, למה בכלל
הוא התעסק עם זה, ולמה הוא רצה לשפר? מה קרה בשנות ה-30? בשנות ה-30 התפתחו המכונות הקציר, הקומביינים, ובעצם עד שנות ה-30, אני מאוד מקווה שתראו, מה החיטה שהייתה, הייתה, הכילה מעט מאוד שיבולים, אני מקווה שאתם רואים, שיבולים שעמדו על עמוד מאוד מאוד דק, הגבעול היה מאוד מאוד דק, הגבעולים האלה, היה לגרעינים שערות מאוד מאוד ארוכות, אני פשוט הייתי בטיול בצפון ואספתי לכם ככה כמה דוגמאות, אני מקווה שאתם יכולים לראות את הגרעין שנמצא פה בקצה, ואת השערה הארוכה שלו, שהיא טובה והתפתחה ככה, בגלל שכשהחיטה מתייבשת היא עפה ברוח, אז השערה פה ככה יכולה לעזור לה להתעופף, אבל לקציר של הקומביין, השיבולים האלה ממש ממש לא מתאימים. הקומביין לא תופס אותם, וגם היבול מכל הדברים האלה לא היה ממש מספיק. כך שהייתה לנו בעיה, ומה שהנורמן בורלג הזה עשה, הוא התחיל לחפש שיבולי חיטה שהם יהיו הרבה יותר מלאים. אתם שמים לב? רגע, אני אראה את זה עוד פעם. תראו את השיבולת הזו לעומת השיבולת הזו, יש פה הרבה, הרבה יותר גרעינים, הרבה יותר קמח אפשר להוציא מפה. תראו את הגבעול הזה לעומת הגבעול הזה, הגבעול העבה הרבה יותר קל לקצור אותו על ידי הקומביין, וזה מה שנורמן עשה במשך 20 שנה, הוא בעזרת האבקה וגידולים של זנים שונים של חיטה, הוא קיבל את השיבולת היותר גדולה והיותר צפופה, אף אחד מהחקלאים בארצות הברית לא הסכים לזרוע את הזרעים שלו, ולכן הוא הלך למקסיקו, והתחיל את המהפכה שלו בעצם במקסיקו, כי רק שם החקלאים שהיבול שלהם, תסתכלו בפינה התחתונה את הגרף, זה במקסיקו בשנות ה-30, היבול היה ממש למטה, ועם הזמן ועם השימוש בגרעינים של בורלג, היבול הלך וגדל ממש בעשרות מונים, אחר כך הוא הלך גם להודו ופקיסטן, והציל גם אותם מרעב בשנות ה-60. ב-1970, כשהוא היה די, לא ממש מוערך ודי עני, הוא קיבל פרס נובל לשלום. רגע, סליחה. לפחות איזושהי הערכה. ככה, מה שעוד הגרעינים שהוא פיתח, הם היו עמידים לחילדון, למחלות של צמחים נוספות, וכמו שהראיתי לכם, השיבולת שהוא גידל הייתה צפופה על גבעול עבה ונמוך, שאפשר קציר מאוד מאוד נוח על ידי קומביין, בלי שום הנדסה גנטית. אז אם מישהו אומר לכם, זה הנדסה גנטית, אין פה שום הנדסה גנטית, הוא סתם לא יודע. אז מה היה לנו עד עכשיו? אז יש לנו אנשים שלא יכולים לאכול גלוטן, ואסור להם לאכול גלוטן, והם לא צריכים לאכול חיטה, שעורה, שיפון, כוסמין, וגם שיבולת שואל, שאומנם הרכב הפפטידים, הרכב הגלוטן שם הוא קצת שונה, אבל עדיין זה יכול לגרום להם לבעיות קשות, והם צריכים להימנע. אבל לגבי השאר, אתם צריכים לדעת, החיטה היא לא מהונדסת בכלל, התחולת גלוטן לא עלתה בה ב-10,000 שנים האחרונות, והשחרור מגלוטן זה לא תמיד עובד ולא תמיד בריא. אבל באמת יש לנו בעיה עם הקמח הלבן, אז מה אנחנו יכולים לעשות? אז קודם כל, אנחנו צריכים לאכול יותר קמח מלא. ככה, גילוי נאות, אני אחרי שפרשתי מהצבא, הלכתי לבית הספר לקונדיטוריה של אסטלה בדרום תל אביב, ועשיתי אצלה קורס של קונדיטוריה וקורסים של לחם, והרבה השתלמויות,
ואני אופה לחם לבד, וכמו כל מי שאופה או אופה אי פעם מקמח שהוא מלא ב-100%, אני בהחלט יודעת לאפות קמח מלחם מלא שיהיה מאוד מאוד עברירי ולא איזושהי יציקה, זה לא פשוט, זה בעיה. אז איך אנחנו משפרים את זה? איך אפשר לשפר את זה? אז קודם כל אפשר לאפות קמח עם קצת קמח מלא וקצת קמח רגיל, לעשות תערובות, אפשר למצוא מאפייה שאתם סומכים עליה, שהם באמת שמים שם קמח מלא, או מוסיפים סיבים, ואתם צריכים לטעום שזה יהיה לכם טעים, שאתם לא אוכלים לחם שהוא יציקה, ולחם שהוא לא בריא ומלא כל מיני תוספים אחרים. עוד אפשרות נוספת, לשפר את הלחם שלנו, זה מה שאנחנו קוראים לו לחמי מחמצת. אז מה זה בכלל מחמצת? שנייה, תכף אני אדבר על המחמצת. עוד כמה מילים על קמח מלא, שכחתי שיש לי את השקף. אז קמח מלא תקני מכיל לפחות 50% קמח מלא. אז תשימו לב לתוויות. עכשיו, בדרך כלל, קמח מלא אמיתי, זה תוכנים את הגרעין במלואו. את כל הגרעיני החיטה אוספים ותוכנים אותם במלואם, יש שיטות מיוחדות לטחון את זה, בדרך כלל קמח מלא יש איתו בעיה, בגלל שזה נטחן במלואו הגרעין, הוא מכיל גם שמנים ואנזימים מהנבט, חיי המדף שלו הם הרבה יותר קצרים מאשר של קמח לבן. אז מה עוד עושות תחנות הקמח? לפעמים הן מפרידות, את הגרעינים והנבט ותוכנות כל חלק בנפרד, ואז מערבבים. גם אם מערבבים אותם, זה לא כזה נורא. זאת אומרת, כי זה מכיל את כל החלקים, זה עדיין יכיל לנו את כל הסיבים, את כל הוויטמינים, את כל המינרלים, זה בסדר. זה לא ממש משנה לנו אם זה נטחן במלואו או לא. בכל מקרה, יש היום כבר כמה וכמה חברות, שמתי פה... בלי, אין לי זכויות, פשוט זה היה לי נוח. יש התחנות הגדולות בחיפה, הממגורות הענקיות האלה שאתם יכולים לראות מהכביש, כתוב, הקמח נטחן מהגרעין במלואו. יש עוד, אני חושבת שגם שטיבל, היום שמים כיתוב על הקמח המלא שלהם, ובו כותבים שהקמח המלא נטחן מהגרעין במלואו. אז אם אתם רוצים להיות בטוחים, פשוט תסתכלו על התוויות. אגב, אתם יכולים להוסיף קמח מלא, לאו דווקא ללחם, אפשר להוסיף את קמח מלא גם למאפים, בטח לעוגיות, בעוגיות זה ממש לא משנה, אנחנו לא מחפשים עבריריות, כל המאפים שעושים אותם מבצק פריך, אין שום בעיה לאפות אותם מ-100% קמח מלא, זה יוצא טעים, יש כן בעיה למי שאוהב מאפים כאלה צהבהבים עם צבע בהיר ויפה, זה בהחלט, הצבע יוצא פחות יפה, הצבע יוצא ככה יותר חום, יותר אפרפר, בגלל הסיבים. אגב, מישהו רוצה, אפשר גם לקנות את הסיבים בנפרד, זה נקרא סובין, ולהוסיף 5%, 10% מתחולת הקמח, למאפים, לכל מקום שבו אתם מוסיפים קמח, להוסיף גם קצת סיבים. ככה, לפחות אם אתם אוכלים כבר פחממה, אז היא תהיה קצת יותר בריאה. שוב, כמובן, לא לאנשים שיש להם בעיה של צליאק או אלרגיה, למרות שהאלרגיה זה ממש ממש נדיר. אז כמו שאמרתי לכם, 100% קמח מלא, או כמו שבטוח אנשים פה מכירים, מישהו בא מברית המועצות, מכל הרחבים, גם או מצפון אירופה, סקנדינביה, לחמי השיפון שלהם זה יציקה. זה לא לחם שיפון 100%, זה באמת יציקה. לכן בדרך כלל לחם שיפון, אם הוא עברירי וטעים, כנראה שהוסיפו לשם גם... קצת קמח רגיל ועוד כל מיני משפרי אפייה, ככה אתם יכולים ישר לדעת אם זה 100% קמח מלא או אם זה יציקה או לא. אז כזה 100% לא תמיד מוצלח ולא תמיד חייבים. מה שעוד עושים בלחם
שאפוי מקמח מלא, זה מוסיפים בנוסף אבקה של גלוטן. ובדרך כלל תוספת של 10% גלוטן זה משהו רגיל. אז אם אתם לא אוכלים לחם שיפון ומבטיחים לכם שזה 100% שיפון, והוא מאוד מאוד אוורירי ורח, כנראה שהוסיפו לשם קצת גלוטן. אז כמו שאמרתי עוד, אם אנחנו רוצים להשתמש במאפים בקמח מלא, 10%, אפילו רבע מכמות הקמח, אינם מהווים שום בעיה, ואפשר להסתדר ולהוסיף קמח מלא, ובעיקרון יש היום המוני מתכונים ברשת, כך שאם אתם רוצים לשפר את התזונה שלכם, אתם בהחלט יכולים, זה לא בעיה להוסיף קמח מלא לתזונה. ומה שעוד אפשר להוסיף זה מחמצת. אז שוב, אני לא חושבת שאתם תראו ככה את כל הבועות היפות שיש לי, אולי קצת. אז זה המחמצת שלי שאני מגדלת במקרר, וגידלתי אותה אתמול. לא בטוחה שרואים פה את הבועות היפות. בהחלט אפשר להוסיף מחמצת. מה זה בכלל מחמצת? זה גם משהו שאנחנו רואים, מחמצות, שאור, לחמי שאור, לחמי מחמצת. אז מחמצת זה בעצם השמרים שבהם השתמשו אנשים הרבה לפני שיכולנו ללכת לסופר ולקנות את הקוביות האלה של שמרית. מה זה מחמצת? זה בדרך כלל קמח ומים, ומערבבים אותם. המהדרין אוהבים להוסיף מים של צימוקים, צימוקים אורגניים, תכף אני אסביר למה, או מים מתפוחים, למה? כי יש עליהם כל מיני חיידקים ושמרים שנמצאים מסביבנו, כמו ששמעתם מדוקטור איציק לוי, אנחנו לא חיים בסביבה סטרילית, יש מסביבנו הרבה מאוד חיידקים, פטריות, שמרים באוויר, אז כשמערבבים קמח ומים, משאירים את התערובת באוויר, ואם משתמשים בצימוקים שיש עליהם פטריה טבעית, אותם פטריות שגם הרבה פעמים אנחנו משתמשים בהם ונהנים מיין טוב, אז ככה מגדלים, נותנים, הקמח שלנו, הוא נותן את המזון לאותם החיידקים והשמרים להתפתח, וזה מה שאנחנו קוראים לו גם שמרי פרק, כי זה מה שיש לנו מהאוויר. איזה חיידקים? אז החיידקים שגדלים לנו בדרך כלל במחמצת, הם חיידקים מהקבוצה של לקטובצילוסים. זה אותם החיידקים שיש לנו בחמוצים, אם אנחנו מכינים חמוצים בבית. אז בהחלט, זה ההתעסקות עם מחמצת, זה לא משהו שאפשר לעשות פעם אחת ולשכוח, זה משהו שאנחנו צריכים לתחזק ולגדל כל שבוע, זה לא משהו שמכינים פעם אחת וזהו, אבל יש לכם שוב באינטרנט המוני מתכונים, המוני קבוצות בפייסבוק שיכולים להסביר לכם בדיוק מה עושים ואיך מכינים, עם תמונות וסרטונים, אם מישהו נורא רוצה, זה לא בעיה גדולה, אבל זה כן דורש הכנה מוקדמת והתעסקות. למה מחמצת זה טוב? מחמצות זה טוב בגלל שקודם כל התערובת היא, יש לה חומציות, היא חומצית, אז היא מעריכה את חיי המדף של הלחם, היא מוסיפה טעמים, זה מה שכשאנחנו אוכלים לחם טוב, לחם מחמצת, יש לו טעם, טיפה חומצי, טיפה טעם קצת יותר מאשר סתם לחם, כמו שהיה פעם בארצות הברית, בלי שום, כמו עם טעם של צמר גפן. מה שמבחינה תזונתית, המחמצות, ההחמצה הזאת של הבצק שלנו, מאפשרת לנו ניצול הרבה יותר יעיל של כל חומרי התזונה, של כל הוויטמינים והמינרלים שנמצאים לנו בקליפה של הדגנים. גם זה מקטין את כמות השמרים התעשייתיים שאנחנו צריכים להוסיף. אפשר גם לאכול, לאפות לחלוטין בלי שמרים. ומה שעוד נחמד, שכל לחמים שאופים עם מחמצת, הם עם קרום ככה קשה ופציח, מאוד אופייני, יש לזה כמובן גם את האופנה שלו, יש גם כל מיני בצקים מקדימים, שנקראים, אצל האיטלקים זה נקרא ביגה, אצל
צרפתים, זה נקרא פוליש, יש כל מיני סוגים של מחמצות, ובעיקרון, בהחלט מחמצת, זה גם משפר טעם וגם מוסיף לערך התזונתי של, של הלחמים ושל מאפים שונים. אז אם זה כל כך טוב, למה לא עושים כולם לחם מחמצת ולחם מחיטה מלאה וכולי? למה אנחנו קונים בסופר רק לחם רגיל? אז לחם רגיל כי זה זול, זה מהר, וזה מאפשר לנו לספק לחם להמוני אנשים, לכולם, ייצור בהיקף תעשייתי פשוט. אז זמן ההכנה של לחם, מהרגע שבו מערבבים את הבצק, עד הרגע שיוצא הלחם בצד השני של המכונה, זה שעתיים. לחמי מחמצת זה במקרה הטוב 24 שעות. זה לא מהרגע להרגע, צריך לתכנן. הבצק של לחמי מחמצת, כמו בצקים של פיצה או פוקאצ'ה טובה, הם בצקים שהם נדבקים, צריך לדעת איך לעבוד איתם, קשה מאוד לעבוד איתם עם מכונות, וזה לא משהו שאפשר לעשות בייצור המוני. לכן, בלחם הרגיל שקונים בסופר, זה בצק שלא נדבק למכונות, הוא אלסטי, הוא תופח מהר, אפשר להקפיא אותו, מוסיפים לו תוספים שעושים אותו עמיד לעובש, זה ממש חשוב, הרי כולנו רוצים לקנות, לא משנה אם זה לחם או חלב או כל מוצר מזון אחר בסופר, רוצים לקנות ורוצים שזה יהיה, יעמוד אצלנו בבית יום, יומיים לפחות, שלושה ימים, לא רוצים לקנות משהו שיתקלקל למחרת, הרי כולנו נתחיל לצעוק, מה קנינו אצלכם וכבר זה מקולקל, אז כדי שזה יהיה עמיד, מוסיפים לו את כל התוספים כדי שזה יהיה עמיד, מוסיפים חומרים שמונעים יצירה של עובשים. לכן יש לנו פה את ההבדל, לחמי מחמצת יותר בריאים, אבל הרבה יותר יקרים, בדרך כלל זה מאפיות בוטיק, יחסית יקרים, אבל הם טעימים בריאים יותר לעומת הלחמים שאנחנו צריכים לספק מזון בסיסי להמוני אנשים. ולא צריכה להזכיר לכם מה קרה במצרים ובעוד כמה מדינות שכנות כשהעלו שם את המחיר של הפיתות. זה פיתות, לחמים, זה מזון הבסיס של המוני אנשים ואי אפשר להעלות ככה את המחיר. אז איך אנחנו נהיה יותר בריאים? מה נעשה? אז תשתדלו פחות לקנות לחם פשוט בסופר. תנסו כמה שאפשר. אפשר. זה לא בעיה מאוד גדולה, אם יש לכם זמן, אם יש לכם חשק, אפשר לנסות לשחק עם לחמים, יש המוני מתכונים באינטרנט, בפייסבוק, הרבה מאוד קבוצות, מישהו ירצה, תכתבו לי, אני יכולה לשלוח קישורים, אין שום בעיה. אתם גם, יש היום הרבה יותר מאפיות ממה שהיה אפילו לפני שנה או שנתיים, שמוכרים לחמים וגם המחירים שלהם קצת ירדו. אז בהחלט כל אחד מכם, המלצה אישית שלי, תסתכלו מה טוב לכם, מה מרגיש לכם טוב ונכון, ולא לסלבריטאי התורן שמפרסם את ההמלצות שלו בפייסבוק. בהחלט, בהחלט, אני ממליצה לכם להקשיב לבטן שלכם, לבדוק מה טוב לכם, ולא מה טוב למי שמפרסם את המזון, וכמו שכולם אומרים, גם רופאים, גם תזונאים, תשתדלו לאפות ולבשל בבית, לנסות להוסיף קצת קמח מלא, אגב, לא רק קמח מלא, היום אנחנו יודעים שגם קמח פסטה, קמח דורום, ואפשר היום לקנות גם קמח פסטה בסופר, הוא מכיל עמילן, שהוא נקרא עמילן עמיד, שזה אותו עמילן שנמצא גם באורז בסמטי, זה המילן שמתפרק הרבה יותר לאט, וגם הוא יותר בריא מאשר הקמח הפשוט, הקמח הלבן, וגם אותו אפשר להוסיף למאפים שונים, וכך קצת יותר, לאכול קצת יותר בריא, לבשל קצת יותר בריא. זהו, פחות או יותר, ככה, על רגל אחת, מה זה גלוטן? אז עכשיו אני מקווה שאתם יודעים, מה זה גלוטן, אם אתם רוצים לרזות ולרדת במשקל ואין לכם רגישות
ספציפית לחלבון הזה שנקרא גלוטן, תאכלו פחות פחממות, אבל פחות להשתמש בסיסמאות של ללא גלוטן, זה סתם סיסמה שלא ממש אומרת את האמת. מקווה שככה ראיתם קצת מיתוסים והמיתות טיפה יותר מאוזנות ממה שבדרך כלל שומעים בטלוויזיה וברשתות. דיברנו קצת על תחליפים בריאים, קצת היסטוריה, מקווה שראיתם, ועכשיו תשימו לב כשאתם מטיילים בצפון, איזה חיטה גדלה לנו בשדות ומה היה לנו פעם, ככה תראו ותסתכלו הגבעולים, וגם תשימו לב לשדות שהם הרבה יותר נמוכים, השיבולים הרבה יותר נמוכים, הכל בגלל ההתפתחות התעשייתית והקומביין ולא הנדסה גנטית, וגם הנדסה גנטית זה לא תמיד איזה כללה או שטן, הכל כדאי לשים בפרופורציה, וראינו מה כדאי לנו לעשות, לאכול קצת לחם מלא, לחמי מחמצת, לאפות קצת יותר בריא, ובכלל לאכול בבית, לבשל בבית, כמה שאפשר. ואם אתם כבר נמנעים מאיזשהו מזון, אם אתם נמנעים מחלב, או נמנעים מלחם, או פחממות אחרות, העיקר שתבינו למה אתם רוצים להימנע מזה, ותעשו את ההשלמות שלכם, של הוויטמינים והמינרלים והסיבים עם תוספים אחרים, כדי שתשמרו על הבריאות. וזהו, נראה לי. המון תודה לכם.